שמתי שורטס, כן, עדיין לא שמתי את הוידאו, אבל אני אשים את הוידאו, אז אתם תראו מה אמרתי, מי שראה. ועכשיו האבנט נגמר, ובואו נסתכל מה קרה בכלל פה. אני אלך לשרת פרטי בשביל אף אחד לא יפריע לנו. הנה ככה. כן, איך אמרתי בשורטס, כי העיפו אותי מהמשחק, העיפו באגים היום, והעיפו אותי לא יודע לאן. אז הייתי חייב לעצור את זה. וואו. מה זה? נתחיל מזה. עוד 2 דקות יתחיל האבנט. עוד 2 דקות האבנט נגמר. נתחיל מזה. נסיים, גם נמשיך. מה התאריך היום? 13. עדיין לא היה. נמשיך גם. רגע, בואו קודם כל נעצור את זה. אני עכשיו בכוונה לא מוציא את הווליום, בשביל שאתם תשמעו את הקריסמס. וואו, וואו, אומייגאד. יואו, איזה חמודי. איזה חמודי. עכשיו יואו, אבל איזה חמודי. פה מה זה? בוא ניכנס לזה. שלא לבד. מה? שלום. שלום. מה? מאיפה את יוצאת? וואו. מה זה? התחיל, אבל למה עכשיו? אוי. אייל. שלום, חברים שלי. איזה מצחיק. כיף לך? כיף לכם? כיף? איך עלית לשם? נכון. בשבעת בר. או זה נתן לך סתירה. רגע. בא להוריד את הווליום. אין ככה טוב. זה פה, בוא נסתכל מה הוסיף פה. זה היה מקודם. זה היה, מה קניתי? לא. נבלתי זה יותר, לא פעם הראשונה אני מסתכל. אז בא לצאת, או לא. לא נצא. רציתי לצאת ואחר כך ניכנס ולראות 4, 3, 2, 1 שראינו רק עכשיו, כן? אוקיי, אז טוב, בואו נסתכל עוד פעם. מה זה? ומאיפה הוא יוצא? זה סרגל. זה מיקרופון? שלום, אני אייל, ואני אתן לכם סתירה. וואי! למה כולם ליד העצים? ליד העצים, או על עצים וכל זה? help! עצים! אוקיי, בואו נשחק טיפה במשחק, אבל בואו נוריד את הווליום. זהו, הנה. אבל שאלה, 1, 2, 3. אז יש 3 פרקים, 3 שבועים. רגע, וגם בא להסתכל עוד דבר אחד, לא זה. פה לא. עדיין לא עשיתי שום אחד מזה, אף אחד. לא הוסיפו שום דבר. אין משימות חדשות. טוב, הולכים למשחק.
בודקים מה קרה פה. Soviet 99 Next. למה עדיין לא הורידו את האדמין אביוס? שלג. אבל שלג היה גם פעם. יואו, איזה כיף. יואו, איזה יפה. וואו. מה? טוב. יש לי דבר אחד מעניין. נכון, עכשיו זה ככה. אם עכשיו אני אשבור את אם עכשיו... יואו, איזה יפה. זה כאילו יורד שלג מפה, מעל העץ. נותן כמו נתן פעם. עכשיו יש לי שאלה. אם אנחנו פה הסיבוב, ועכשיו אני נגיד... כן, הסיבוב יותר... אבל עכשיו זה יותר טוב, יודעים את איפה... מאיפה המדורה עד איפה המדורה. כמה זמן נשאר לנו? עוד הרבה זמן. עכשיו בא לקנות את הדברים שהוסיפו שם, אז עכשיו אני צריך הרבה מטבעות כאלה. זה שמה. יואו. נגיד. עוד את הכיסאות לאש, כן. אם אתם שמים את הכיסא למכונה, אז הכיסא נותן 5 עצים. אבל אני אשים את הכיסא לעץ, כי האמת אני עכשיו אני לא צריך את הכיסא עכשיו. אני לא צריך עכשיו עצים. עכשיו סתם מסתכל מה הוסיפו באבנט. האש הוצאת יותר לנו את האש, או פחם. ופה יש כסף, פה אין כסף. בא ללכת לבנק. אשים פחם אחת, אופה, וכיסא אחד רים, שמתי כיסא אחד, ו5, את השאר כיסאות לפה, שמתי כיסא אחד כי בא לעשות מפה. וככה, וואו, הם עשו יפה. יואו, איזה יפה, איזה יפה. לא, אין לי מילים, אין לי מילים לזה. אין לי מילים להגיד. בסקל, את אייל השאירו או לא? אבל יואו, אייל לא מגיע ביום הראשון. זה חבל. חבל על הזמן. טוב, בוא נסתכל פה מה... פה יש מטבעות? יש מטבעות, כמה? יש לנו 15. איזה כיף. עץ חג המולד. אפשר לשבור. בוא לשבור אותו ולהסתכל. רגע, מה זה? רגע. החלף ראשון לא השתנה. כמו עץ רגיל. הנה. זה מה שצריך לעשות? מה זה פה? תודה. וזהו. זה כל מה שהיינו צריכים לעשות. לפתוח את הדפתר הזאת. יש פה עוד דפתר. עכשיו יש הרבה. עוגה. תודה על עוגה. אז רציתי משהו אחר לעשות. לא את זה. מטבעות, זה לא מטבעות. עכשיו פה בכל מקום יש שלג. מה זה פה? שק. הנה זה השק 15 סולם, לא בא לסולם. טוב, לא צריכים לחפש עוד מטבעות. לא בא לסולם, למה אני צריך סולם בכלל? בשביל מה אני צריך סולם? למה אין פה מטבעות? צריך בכלל מטבעות בכל
בכל מקום היה מטבע. עכשיו, מה אמרתי? עכשיו אין בכלל מטבע. הנה מטבעות. ולקחתי. רצים למדורה. לשק הזה של סנטה קלאוס. בא לקנות דברים ממנו. הנה השק שמה. יאללה, רצים, יאללה. מה אני יכול לקנות? קניתי. מה קניתי? וזהו? טוב, לא. מה זה? בהסתכל. מהמתנות האלה כל מיני דברים יכולים לצאת. ופה יוצא בנדש. פה יוצא ראיתם מה הוסיפו ב-99 לילות ביער היום אחרי האבנט, את הקריסמס הזה. אז אתכם היה ילדו, תשימו לייקים, תרשמו לערוץ ותצפו בו כל הסרטונים שאני מוציא, ונפגש בווידאו הבא. לכולם ביי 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 ביי. וואי, לאן אהבתי את זה? תודה. אהבתי אותו. לא זה. לאן אהבתי אותו? זה? ביי.